אמא זה לא אני הולדת אותך. אני אמא. זה לא אני עושה פה, זה עושה תמונה. הנה, אני פה, אני אמא. אמא זה מי שפוגע בבן שלי או פגע בי. מי שעושה טוב לבן שלי עושה טוב לי. יש אמאות? לא עלינו. לא עלינו. אני יושב איתם, אני עומד איתם יום יום. אומר לי הרב, איי הרב, הייתה לי אישה טובה, הכי טובה בעולם, אמא שלי הייתה שונאת אותה. סתם, אין סיבה הרב. לא אהבה אותה. אומר אני מרוב שאשתי הראשונה לא יכלה יותר. הייתה אישה טובה הרב, אני עד היום בוכה עליה. אבל אמא שלי הייתה מתנכלת לה, על סתם הרב. אמא שלי כזאת, מתערבת, שתלטנית, מציקה. התגרשתי, לא רצה יותר. אמרה, אני רוצה להתגרש, אני לא יכולה יותר, אני סובל, אני אתאבד. אומר, תראה מה קיבלתי, קיבלתי אישה רעה הרב. מה זה אישה? ממררת לי את החיים. ואמא שלי מטורפת עליה. ואני אומר לאמא שלי, אמא, ילדת אותי, אבל את לא אמא. אומר, אני מצטער שאני אומר לה את זה, אבל הרב, זה מה שאני מרגיש, היא לא אמא. אני צודק? קשה לי להגיד לו שהוא צודק. אני יודע מה, אני יודע למה הוא מתכוון. אבל הוא רוצה להגיד דבר אחד. איך יכול להיות שאמא שונאת את מי שעושה לך טוב ואוהבת את מי שעושה לך רע? זאת לא אמא. היא אמא, ילדה אותך, אבל אין לה רגש של אמא. רגש של אמא זה אני אוהבת את מי שעושה לבן שלי טוב. ואני שונאת את מי שעושה לבן שלי רע. זה רגש של אמא. ואם אמא איבדה את הרגש הזה, איבדה את הרגש של אמא. סלחו לי. סלחו לי. סלחו לי.